אני אומר, בואו נדבר קצת על יוטיוב. יוטיוב, מצד אחד זה באמת שינה הכל. אתה יכול לשמוע מה שאתה רוצה שם, חוץ מאת בוב דילן. נסו למצוא בוב דילן ביוטיוב, תגידו לי אם הצלחתם. לא, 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 הוא הוציא את הדברים שלו משם. החריג, מה שנקרא, החריג את עצמו מיוטיוב. אתה רוצה למצוא בוב דילן? זה באתר של bobdylan.com. אבל כל האחרים, כל הגדולים וכל הקטנים וכל מה שאתה רוצה, אתה תמצא שם. ורוב האנשים, זה הרדיו שלהם והדיסקייה שלהם והכל. יש שם אלבומים שלמים. לי יש שם, אני מעלה את כל האלבומים כמובן, אני עם הזרם כמו שנקרא. אבל מה הקטע של היוטיוב? שהאומנים, אנחנו לא במשוואה. אתה צריך מיליון השמעות, מיליון קליקים, בשביל שזה יתחיל לראות לך איזשהו כסף. וזאת בעיה. זאת בעיה גדולה מאוד. לא מזמן קראתי רעיון עם דייוויד ברן, מטוקינג הדס, להקה גדולה מאוד בניו יורק, מסוף שנות ה... בעצם משנות ה-80. והוא אומר, אם הייתי היום צריך להיכנס להיות מוזיקאי, לא יודע אם הייתי עושה את זה, כי אין אופק. וזה נכון, אין לך אופק לעשות כסף מאלבומים או ממוזיקה. עכשיו תראו, אני ב-2005, יאיה, מהדג נחש, הביא לי ספר מארצות הברית של שני אנשי תעשייה אמריקאים שמנסים לענות למה, איך אפשר למצוא מודל חדש לעובדה הזאת שמחירות הדיסקים זה אם אדם נופל ממטוס באמצע הלילה רק הרצפה תציל אותו, כמו שאמרה דליה רביקוביץ' הגדולה עליה שלום. בכל מקרה, הקטע הזה שאנחנו האומנים לא בתוך המשוואה הזאת, אז הם אמרו, שני אנשי התעשייה הזאת, הם בעצם הציעו מודל שבו נתייחס למוזיקה לא כאל מוצר אלא כאל שירות, כמו שאנחנו מכירים מוידאו. אתה, יש לך VOD, משלם איזשהו סכום פיקס, ויש לך את זה. אותו דבר, אתה עושה מנוי באמת על משהו כזה כמו ספוטיפיי, או פנדורה שאין בארץ, או ארדיו שאני אוהב, ודברים כאלה. וזהו, אתה כאילו, יש לך מה שאתה רוצה פחות או יותר, אלא אם כן יש משהו ספשייל, אז אתה משלם, כמו הם אומרים שם בספר, אתה רוצה בקבוק פריה? אוקיי. זה הופעה חיה של מדונה, אז שלם ספשייל. אבל זה לא עבד. למה זה לא עבד? כי החברות האלה, ספוטיפיי, שחברה מרוויחה, והחברות, אפילו גם בסרטים, נטפליקס, חברה מאוד מרוויחה, אמזון, שזה בספרים, מאוד מרוויחה, אבל האומנים עצמם הם לא בדיל. עכשיו תראו, זה מבוסס על הרעיון שהאומנים הם חייבים לבטא את עצמם. והפריירים האלה יעשו הכל בשביל להתבטא. וזה מודל לא בריא, כי אנחנו נתבאס בסוף. ראיתי שאומנים רבים עם יוטיוב עכשיו על איזה שירות חדש שיוטיוב מנסים לדחוף לנו, ולא כל האומנים בקטע של לקבל את ההכרח הזה, של לקנות את השירות הזה. וזה באמת, תדעו לכם, זה מפריע לי מאוד הרעיון הזה שבעצם המוזיקה שלנו הפכה להיות רק פרומו להופעות. אוקיי, אני חי עם זה ואני ככה אני עובד ואני נותן מלא מוזיקה בחינם באתר שלי, תמיד עשיתי את זה, כיום בפייסבוק, יופי. אבל מה עם זה שאנחנו בעצם מייצרים משהו שהמודל כרגע זה ש take it for free? זה לא יחיה לנצח הקטע הזה. אז כמו שאמר פעם ז'וז'ו חלסטרה, אז תחשבו על זה.